סטודנט לשעבר פה במקומי, לא כזאת סיימת את התזה פה, והיום אני אציג לכם את העבודה שעשיתי פה עם דוד מושוביץ, שנראה לי שהוא נמצא פה היום. מי פה יש קצת היכרות עם סטטיק קוד אנליסיס? יהיה בסדר. אני השתדלתי לא להיכנס, זאת אומרת, אני אזכיר את הקונספטים, אבל אני לא נכנס לפרטים הטכניים. סליחה, כי זה פשוט יותר מדי זמן לוקח, אז כאילו נעבור את זה בגדול, ואם רוצים, רק אפשר לדבר, אני אפשר לדבר באינטרנט, מה שתרצו. היום הרבה יותר מדי מעניין. בסדר. העבודה הייתה נודע מאיזשהו רעיון, איך אנחנו יכולים, עם בעיה די כואבת, של תחושות באפליקציות ווב ולנסות לשפר את השיטות הקיימות. והרעיון הוא לנסות לראות איך אנחנו יכולים לשלב בין שיטות קיימות לשוק ולראות אם אפשר כאילו להפיק תועלת מכמה שיטות שונות וככה לשפר את היכולות שלנו. שלא לך נקבע לי פחות ולהפיח את זה להגיד יותר טוב. אוקיי, אז הסקופ של העבודה בגדול מבחינת vulnerability זה ה-injection, שמה שראיתי בהרצאה כולם מכירים, פחות או יותר, אז לא יותר מדי להיכנס לזה, אבל בגדול, injection זה אומר שהאפליקציה היא, אפשר לתת לה קלט שהוא handcrafted כזה, שהוא מיוחד, והאפליקציה מעבירה את המידע הזה לאיזשהו אינטרפרטר, שהוא נריץ בדרך כלל את האינפוט, עושה איתו משהו קצת מעבר לבד על להציג או לשמור, ואז קורות כל מיני התנהגויות לא צפויות. אז שוב, האמירה היא שקל יחסית לזהות את הדרשות האלו, אבל הבעיה האמיתית היא שהקוד היום היה מאוד מאוד גדול, וקשה לעשות את זה ידנית, ויש כל מיני חוקי קצה. ולכן יש כל מיני כלים שבאים לשלוח. יש שיטות כלליות כבר להגיד, זה בלאק בוקס ווייט בוקס. גישת הבלאק בוקס, שזה הפאזינג שאנחנו נדבר עליה קצת שלא מאוחר, אותה אנחנו רואים לשפר באיזשהו אופן, היא גישה שמנסים לייצר כל מיני סוגים של אינפוטים בעייתיים לאפליקציה מכל מיני סוגים, סטיון אינג'קשן, קומנד אקסקיושן כזה, כל מיני דברים. מה האפליקציה עושה. יש כל מיני אפליקציות שעושות את זה, שמות. הגישה המקדימה, או הנציגים שלהם, זה white box, שזה בעצם זה הקוד, ננסה להבין מה שאפשר להבין ונתריע למפתח שיעבור ויעבור ונסתכל ויראה אם הוא נמצא, אם באמת יש חולשה, אם לא, ואם כן. פתרון שלנו, נגיד את זה בכותרת כללית. שתי הגישות האלו יש להן בעיות ידועות. בעיה אחת של ה-black box, זה הבעיה של ה-black box, שמרחב החיפוש הוא די גדול, ובעצם בדרך כלל זה נוטה למצוא את החולשות השטחיות. לעומת זאת, ה-white box הוא יותר טוב, אבל הוא מוגבל כי ואת הצירה וכאלו, ובעצם זה קירובים שבדרך כלל מייצרים הרבה מאוד פלוס פלוס. יש הרבה מאוד, הדוחות הם מאוד מאוד גדולים, וכאילו מפתח צריך לעבור הרבה פעמים, טוב לאדם שעשה את זה בעצמי גם, צריך לעבור על כמות מאוד גדולות של התראות, ו... והתהליך הופך להיות פחות יעיל, בדרך כלל מחפפים אותי. אז היינו רוצים לראות אם אפשר איכשהו לשלב אולי שתי הטכניקות, והרעיון הוא בעצם לראות אם אפשר לקחת מידע שלומדים בעזרת סטטיק קוד אנליסיס ולהכווין באיזשהו אופן את הפאזינג. הפאזינג זה הטסטרים. אוקיי, הרעיון היה
כצעד ראשוני, בעתיד אפשר לשפר אותו בכיוונים. בואו נראה אם אנחנו יכולים לפחות לקטלג את השימושים השונים של כל פרמטר. דף יכולים להיות בעוד 20 פרמטרים, אולי רק אחד רלוונטי להסכם אינג'קשן. אז בואו ניקח אותו ונעשה לו איזשהו... נתחם אותו יותר בהסכם אינג'קשן ואת האחרים לא. זה הכיוון. אוקיי? אז אם אנחנו מסתכלים על זה... אוקיי. אם אנחנו מסתכלים סתם על איזושהי חתיכת קוד, מריצים פה SQL, אוקיי, ואיכשהו המידע מגיע מהמשתמש, אוקיי, וזורם בתוך התוכנית, ואפשר לזהות פה שתי נקודות מבחינות, יש סינק ויש סורס. אוקיי, המידע זורם מהסורס לסינק, כשאנחנו סוג של מוגדירים שני סורסים, זאת אומרת, הקריאה לפרמטר זה הסורס של מנהיג הדאטה, ואנחנו גם רוצים להבין איזה פרמטר זה היה מהריקווסט, זה גם לא כל כך טריוויאלי, וזה חלק מהמגבלות שלנו. אז אנחנו בעצם מנסים לפענח את המסלולים האלו ולראות בעצם לקצות קטלוג אופציונלי של כל פרמטר באיזה סינק, לאיזה קטגוריה הוא הולך. אוקיי, אז בשלבים גדולים, סינק לוקיידור זה הנקודות הרגישות, דאטה פלואו זה בעצם הניתוח של הזרימת מידע, ולהבין איזה ריקווסט פרמטר לקחו שם. סליחה, מראש אנחנו הגדרנו אוסף של קטגוריות, שכל קטגוריה יש לה בעצם סט של פונקציות API רלוונטי, למשל, נתתי פה דוגמה של SQL, ואותו דבר יש גם להרצת פקודות של וגישה לקבצים וכדומה, וככה אנחנו יכולים להגדיר כל קטגוריה. אחר כך אנחנו, לא, סליחה, סליחה, אחר כך אנחנו עוברים על התוכנית ובעצם מוצאים את כל הקריאות, אלה הנקודות קצה שלנו, הזרימת מידע. עכשיו אנחנו נתחיל להתחקות מהנקודות האלו אחורה, כדי למצוא מאיפה הגיע המידע פנימה, ולראות איזה פרמטרים אופציונליים יזרימו לשם מידע. אוקיי, אז זה הדאטה. בואו ניכנס קצת לדברים הטכניים שאנחנו משתמשים בהם, שזה מה שאתה רוצה להיכנס לחירות, כי הוא מתפתח. בגדול הרעיון הוא כזה, אנחנו מסתכלים, כאילו אפשר להסתכל על הניתוח כמשהו שהסביביות שלו גדלה בהתאם לסקופ שאתה מסתכל. יש ניתוח תוך פרוצדורלי, שזה זרימת מידע בתוך הפרוצדורה, אנחנו בדרך כלל משתמשים ב-diffuse chain, אוקיי? שזה הגדרות ושימושים בפרמטרים. מעל זה יש קריאה בפונקציות, שזה אומר זרימת מידע דרך פונקציות, זה יותר מסוים. אני מכניס אותם לציבור. השלב הבא זה כבר מתחיל לעבוד עם אובייקטים וזיכרון, חוץ זיכרון, שזה אומר שפונקציה אחת יש לה איזשהו סייד אפקט, היא כותבת איזשהו אזור הזיכרון, פונקציה אחרת קוראת אותו אזור הזיכרון. אנחנו לא רואים באופן ישיר את זרימת המידע הזאת, אלא אנחנו יכולים את best לנחש אותו. לנחש שראינו אובייקט איזשהו קלאס וראינו גישה לשדה נגיד ואנחנו מניחים שזרם המידע זה סוג של הסתברותי, אנחנו לא יכולים לדעת בוודאות כי זה פשוט אי אפשר, אפשר לדעת בוודאות. אוקיי, אז לדוגמה diffuse chain, כאילו סתם דוגמה, יש לנו פה הגדרה של ערך אחד, השורה השנייה מגדירה ערך שני והשורה השלישית משתמשת בערך שני. אפשר, יש מבנה נתונים ותשתיות, תשתית שאני אדבר עליה עוד מעט, שעוזרות להתחקות אחרי הדברים האלה ולהשתמש בהם. יש לזה סיבוכים, כל מיני איפים וכאלה. השלבים הבאים בניתוח שלנו זה הסתכלות על שדות של אובייקטים, לנסות פשוט לעשות איזושהי לוגיסטיקה של להבין איך מידע עבר דרך שדות של אובייקטים. התמודדות עם עבודות עם סיבורי עם סטרינגים, שזה רוב הבעיות שאנחנו ככה התעסקנו איתן, זה באמת איכשהו בסוף מגיע לאיזשהו סטרינג מניפוליישן. אז צריך לחפש את כל השימושים באובייקטים האלו. לדוגמה,
במקרה הזה אנחנו בעצם צריכים להבין שהאובייקט הזה נכנסו אליו ערכים במהלך התוכנית מאיכשהו, ואנחנו צריכים להתחקות אחרי האפנדים האלו, ושם באמת מגיע האינפוט הרלוונטי. אנחנו לא נראה את האינפוט איכשהו ישירות מגיע למתודה, אלא דרך האובייקט, הצד שלישי הזה. אז בעצם אנחנו מחפשים את כל החתימות האלו ומתחקים על אחריהן. זה התוספת שלנו. זה באופן כללי כאילו השלבים שאנחנו מריצים במהלך הניתוח, חלקם קיימים בעוד עבודות, חלקם עשינו איזושהי התאמה שלנו, וכרגע המגבלות הכבדות בתשתית זה העובדה שהפרמטרים שאני מחפש, פרמטרים מהריקווסט, אני חייב שהם יהיו איזשהו מוגדרים בקוד כקונסטנט, אני איכשהו נקראים בקונפיגורציה, אז כרגע אני לא מתמודד עם זה. לא מתמודדים עם רייז, החלטנו שזה פחות משמעותי, ומגבלות של התמודדות עם רפלקשן, שזה גם קצת נובע מהמגבלות של התשתית שהשתמשנו בה, וגם בעצם הסיבוכיות של הבעיה הזאת, שזה בעיה לא פשוטה בכלל בפיתוח קוד. אוקיי, קצת נדבר על תכלס על המימוש ועל האלמנטים שעשינו. התשתית הזאת מומשה עבור ג'אווה, בג'אווה, והתמקדנו בסרבטים, שזה תשתית אולי קצת יורדת, אבל בגדול היא מייצגת דפים באיזשהו אופן, בקשות ווב כאלו, והם כאילו וזה ג'אווה טהור, זה לא מעורב עם HTML, אז מה שעשינו, כל מה שעשינו. לעבוד עם זה, זה עוד הפי GSP או זה משהו. משהו. והסתמכנו על איזושהי תשתית, שקוראים לו וואלה, מישהו מכיר? טוב. אז זה תשתית open source, שמי שעומד מאחורי זה IBM, בגדול. תשתית די חזקה, עם לא מעט אופטימיזציות ושיפורי ביצועים, ומספקת די הרבה אלגוריתמים. צריך לנו הרבה מההקמה של הניתוח. למשל, פרסום של הקוד, מציאת קוד גרף, טיול על הקוד, דברים כאלו. הרבה דברים באו מאוד קשים. אנחנו השתלבנו במקומות שהיינו צריכים. ובסוף הרצנו את הניתוח הזה, שלוש אפליקציות, אפליקציה פיקטיבית ושתי אפליקציות, אפשר להגיד שהן אמיתיות, אבל הן מאוד קטנות. שנלקחו מאיזה בנצ'מארק שבנו בסטנפורד. אחד, במסגרת עבודת מחקר של מישהו אחר משם, שקוראים לו בנצ'מארק ליפשיץ, הוא עשה שם דוקטורט, ובנה מין כזה בנצ'מארק שהוא משתמש בו. לקחנו את האפליקציות משם ורז בהם. ווב-דוד זה האפליקציה האפקטיבית של ווס. עוד שתי אפליקציות בלוג שהן אפליקציות קטנות כאלו, אבל יש להן כל מיני כל מיני תרושות שקשורות פייל אקסס ודברים כאלה. בפועל מה שראינו זה שראינו שאפשר לצמצם את ה... אם אנחנו יוצאים מנקודת הנחה שכשאנחנו לא יודעים כלום על האפליקציה אנחנו צריכים באיזשהו אופן לבדוק את כל הפרמטרים כנגד את כל הקטגוריות, זאת אומרת SQL injection פסט אוברסל ודברים כאלו, אז אחרי המידע אנחנו יכולים לצמצם בעשרות רבות של אחוזים את הבדיקות שצריך לבצע, זאת אומרת, יכולים להגיע למצב של אדם, תוך דף שיש 20 פרמטרים, רק אחד מגיע ל-SQL. ובעצם אנחנו יכולים לנצל את זה לשני כיוונים, או להוריד את זמני הבדיקות, או לחילופין לעשות בדיקות יותר מקיפות, זאת אומרת, לבדוק יותר סוגים של פרטים, פרטים יותר מורכבים, לחפש יותר במרחב. זה השיפור בעצם האפשרי. לגבי שוב קצת מגבלות שראינו, אז בהתאם למגבלות של ניתוח קוד, רמת הדיוק של הקול גרף משפיעה די חזק על הדיוק שלנו. זאת אומרת, אם אנחנו בונים קול גרף שהוא פחות מדויק, אנחנו כן רואים שאנחנו מקבלים false positive results, זאת אומרת, פרמטר שהוא אנחנו מתריעים שהוא נגיד משמש
במסגרת איזושהי שיטת SQL, אבל בפועל לא באמת מגיע. בחלופין שמגדילים את הפרסיז'ן זה יורד, אבל זה מעלה את הזמני ריצה אקספוננציאלית. ולחלוטין לפעמים זה אפילו שקורא צבא. ולסיכום ראינו שבאמת יש איזשהו טעם בלהשתמש בטכניקות האלו, למרות שהן שיטות סטטיות, למרות שהן קצת מוגבלות, כדי לשפר את הפאזינג, ואנחנו חושבים שיש גם אפשרות להמשיך לבדוק את הדברים האלו, כדי למשל, יש איזושהי טכניקה דומה שפיתחו במייקרוסופט, שקשורה לפיקות של אפליקציות רגילות, לא אפליקציות ווב, של למשל לנסות לעשות guided execution כזה, זאת אומרת, מכניסים פעם input, ואחר כך מנסים לשנות אותו כדי לעקוף בדיקות בקוד. אז כיוון אפשרי להמשיך, זה בעצם... זה בעצם לעזור עוד יותר לפאזרים לעשות input שהוא בודק, בעצם יחסי יותר את הקוד. אוקיי? זאת אומרת, input שבסיכוי יותר גבוה, בוודאות מסוים, בוודאות כמה שיותר גבוה שאפשר להשיג, יגיע באמת לשיטת ה-SQL. שם זה באמת יותר היה רעיון של לעשות כיסוי קוד במייקרוסופט. פה כאילו יש כיוונים איך לעשות את זה, אבל זה מקרה קצת שונה. שאלות? רציתי את זה קצת.